עוברים עכשיו לסיום לתוכנית הקו, או הגישו על 99 להקלטת כותרת. דייב שטרלפן, ערב שבס פרשס קוירך, שבבום שער שבס, אשר פקן הדין אדם אייבשנו, חלוס מפירם פנויבן. מתוק מביס לבר, תראיני וניקן פרשה. שטיידו, מתונגו אבן, יצדיקים זנגווי, נשיא היידו, קריאה מויד, אנש השם. שינגרת הביסל בעריכס כנוך צילה ינשיא האיידון וגד תפקיד פין דנשיאים, פין גד הקייס המלכס. אם מראית הקדוס דנשיא האיידון, אז זה ארשתי נשיא האיידון פין פרשס במדבר השניק ובשיימוס. אידוסי פין דייבס מזרגלות שוב מפעיד, זה נשיא האיידון. אם קרי המועד זה מגד איני פין הביא האוכת. חוד שגופשס קרי המועד אייסטם פלט צריף בעיד האסיפה. או מינצ מרגרטה מסמיינת המצגירית נוצאים מועד למועד, בדעיני פין דנביא, פין דשיב ומסקיינים. אנש השיים מפסומים, זרק פורט מן שיימס, אנש השיים לקטוחת, פרקייס השם תבואי לה לגביהן. אז מגעת, דעיני פין מרדח, כמו שגרית עסכנו בעריכס, פין דעיני קייס הטוירה, קייס הקיינה, קייס המלכס, וטוירה דוסה לדף מחבת הנאית בסקן לרנן, אין קיינה דוסה הרבי שקינט, אין קייס המלכס דוסה אפילו קל שבקל, אין דוס דעיני פין הנוגה. אבל בקיסר שם טוב הועיל על גביין, שנגעת הסחמל הדפה ראיס דבל שם טוב על שם הקודש, ולערת האנגברינג דר עניין, אז הער לחריד עם ערפן אלס. הער לחריד עם ערפן אלס כן לרנן, עם ערפן הרבי שקינט, עם ערפן אמני, קיסר שם טוב הועיל על גביין. איזה איזה נגעת עם קיסר שם טוב רוחת, זה נגבין הער לחריד. איזה פשעת זה נגעת בקיסר מלכיס, אבל זה נגבין רוי לא יעשה יצטלם. אם דעה לזה אחרי קינט לרנן, אז גרויס המנשי כנוך תומטוס. ודרה בסרטמור וברט פינם אנדר, גרויס המנשי כנוך תומטוס. גרויס הצדיקים, מדוח תשוויר צריך מבט לזנפן גרויס הצדיק, צפה שטיין הזה וזמר. אבל זה בהם מסדק כזדיג הזכם. מות שנראה את סימאי דרך שמי שרבאי נדח סתם, זה נדחש גמיין את מי שרבאי. מי שרבאי נתיה דרעי נגביס דקאי נקים תשתיצים. וגם צזח הסגבי נפאה נקוין, וסדבק הסדיג הזכם, ודראי בשתובה יסתר זה אירות, ונח נימו אירות דביטל. דירס תוך הגרויס הנשום, איסי דחסדר דקן סמרלרן, ניגלץ וניסטר, או בדיקרס דה ביטל דוס יהודה מיר לנאים בשם מיר ללייבו, אידוס וייס דר אייבשטר, דר אייבשטר וייס עזר זמר, דפר דה אינק ננוג איזנור דר אייבשטר מחלט, איסי ניש וסקיק תוס מיינס. הקפוני, ויקרא לי על מוישה ועל הארוין, ויום רעליים, רב לכם. זיים גאופן דה גרויס דר במיילך ובמיילך תוך הרים פינים רב לכם, פרץ דה גרויס מדרי וסצוץ, איז ככל ואי דקינים קדוש מסכים פין המוילום. או במיילים מצזגים פר הצווית מבית הרסו חתום, דם שגאופן סיקים פני כוח עצמי איסם, וסויך עם השם, עם עדי את הסנאסי. וסיקי קטוס, זה דו יגן גם את הגביס השלב, בו זיים גאופן, אז זה ניש פשט, אז מדף מה הצווית מניק, זה משגאותן, מויש רבי נזיכר נשאו, זה משגאותן ספלת בספרה נכוין. ומגאותן אז אלה כאין, ואה סביל. ומגאותן כאיני גדוילה, התחיש כאיני פן הפוסט, נצאים גירת פן כאיני בכלל, פן כאיני גדוילה. אז זה פן אוכתן רשי, נוכן תרגמינקלס, וביקשתם גם כאינו, זו תרגמינקלס, כאין סו רבסו. נראית פן כאיני גדוילה. אם אז זה פן רשי אוכת, הבאתם מוסיים בחמישי מישהו מבקשים כאיני גדוילה. זה עם גזוק, צריך שאיני פן הפוסט. תחיני פן המדרגי. אין דביל נוחסם כאן גדול. לא מששתן הסידום הדרייגס בוסיגרת תשווי עדניין. אין אפיל לסקיק דרוס אלה בספינג ויאנן, או בסטודדק איזה גזח מודיווייס נשווי עדניין רזגית האנדר הזה. אם מרד שנש וספיל לי יציר דזלזן זל בגרויס בארן הכהן. יד ריין עוד זן אבוידה. דיד אף סטום דאבוידה פין לייבי אין יפין היר. כי הנה גדול לדסי פין חייסת, וסגי ארת נשפדיר. וסניש כאן אין יפין קובט. יד ריין עוד זן זך. אין עד אפלרן ניגלה, וצווית בפלרן הניסטר, יד ריין עוד זנזך. ממילא, זיין גאותן ספסאיני פינה איסנאסס, אין להמיטה שדו וסשכני פינה איסנאסס, פוש ידו סימן אבוידה, עצה צאנדר אבוידה. אין זיין אלי גאותן מדיע תסין שכני פינה איסנאסס, אין בכלל וסקיקטוס נספורם, זה גאותנפס, העניין, אז סידה פחלן ז'אן כאן הנוגה. מה יד ריין הזו גן ישירות סימאי ושן.
דרמסי סדוס אור פרטיקן שול ממול רוז דייס השם עובדוס מנופת פנם ולפילה במשיך את קימן לזרוך דגביס השלבים איקוי זה מזדוע השלב פנם משיך בן יוסף משיך בן דוביץ תף אור זן הגביס הנוגד ואולי מוישים ברצים לשפט עשר עשר מוש פטר זן ברשלב ואויסו לשם המליחו ואוי השם למילך על כל רוז בימי יהיה השם החודש מלכות וכשאת הפילה במשיך את קימן עם אור דגביס השלב ומדפון קימן צער נוגד איז אלמול דבזן הפסק גביס עושה משכן נסנסס עבוד ראיני פנם נוגד זה דבזן אפילו בדמלוכם גאי תוך אתם מקבלים דיין מדיין. ואיש ממש ואיפל אלפונה, וידבר אל כוח וכל הדוס אליימה. וכתב בויקר ויועידע השם עשה שלוי, וסקודש ויקרו איילוב, ועשה אשר היבחר בו יקרו איילוב. ודרש בויקר ויועידע, ודרש שעתו אי שיקר סילוני. ולנוכן להרוס לפונוב, יהיה מסחב ולדחוס עם שם יחזרים. נגיד רק זה מזרח איברלי, בנחת, אופלה גגית קריש משלמיתה, אם אכן זיץ מתזיך הביסל, זיץ מתנאי פרשנה ביסל, אם אורגן זה אופשטן אנדר המנשן. לא יותר פירסל קורץ הזוגת, ועל הסדו זכנו וסיכן נור אלף משלופן. אם בזגיין שלופן איזה שטיין אופה אנדר המנש, איזבולט עבדה גבון, זה נשאם וסזיך היחזר בהם. נורדו עובדי מגבי מס הסוטון הזה חבישים מויפן של היגן שלופן. וזה גאין שלופן די גרוי סמנשם, וזה גאין שלופן, אבל זה גאין זיך היה אחזר בהם. את השיקר, אי שיקר סלון ואינוכן להירוס לפון בהם, זכרנו לתחוש בשם יחזר בהם. בויקר, ותשמע על זה כסך הביסל, בויקר בידע שם עשה שלוי, לבוא ידע סלוויה. ועשה קודש, ליקינה, ויקר בוי סמי לו, תנחים. רשת מצטט גבין, דדוד האריכס לשוינס, בואי קביע את השם עשה שלוי, ועשה קודש ויקרב איילוף. רשא שטלצח נשאוף דדריטה זכן ששתה את שפטו ועשה אשר יבחר בו יקרב איילוף. עובדי צווי זכן זו דרש שבואי קביע את השם עשה שלוי מיין תברס דו זן לווים, אם ועשה קודש שזה איכר הדר גברס דו זן כי הנה. אז כן סתשמח לדן את זביל צהל לזן כהנם גדולים. אפילו סתם כהנם כן תצוח נג'ן, דראי בשטר זוג מורני לפרים מתעשים מן הדראי בשטר גיילן, וסעל לבן זה נדוס ידם, אז אין כן נור זן לווים, אם תכוענם כן הזן, כוענם, אם כהן גודל כן זן בינתיים נור הארן הכהן. שמיס לוס דו זייפנין, זייפנין תנך, אז עד בני צודק ונוח במידה נסיעי מסזו מהדרגת עם כהנם גדולים. אז אוכל שינגנסן. אין איזמי לדוס לפשט, אזוי ויקריב אויסום איילוף. ורז אויסום, אויסום אי פדקוין, אזי אתו מקרב זה אומר, אזי כן הזן קוין. אז בואי קרבי איזה שמסע שלו אלא בואי לסלווי, וסקודי של קינא ויקריב אויסום איילוף. אזוי ברינג דרש הרוב דמר לשתנחים. אם והתרגם מוכיח כאן, פינתרגם אינקל לסקיק תוך עושה זרלת הזוי, ועל הזוג תמזי תבוס יצווי זכר. הזוג דביקורי לקודומוי, יקוראי לשמישי. זה יפנדוס את צווי זכר. ידעו כתמם, ומשכוס ודיבר איום ויבדל ארן להקדישי. זה יפנדוס צווי זכר. אבל סביס לשוור דרשי, ועל דתרגם יקוראי לשמישי זוג תרגור אוף דדרית הזך. ועש אשר יבחר בו יקר ויילוף. וזה יפרינג דרשי הרי פינתרגם אינקלס אז ארל דזל בזך ודמנטר שתנחים. נוסם הזה עם בלט. קודם כל בשיחו גתרח אז בויקר מיינט מלוסיד לובי. אתם גזוקת, אובה ביסל גדילת, ממשיך את קימן, ויועיד השם עשה שלוי, צדיק אתם ראי פרח, אובה יצא נוחש דן צד, יצא דף סזן הלילי. בויקר ויועיד השם עשה שלוי, דיפיס גרחת, אובה ניש יצ, סת קימן הצד, נסתום הביסל גדילת, בויקר ויועיד השם עשה שלוי. אם ברימס כנוח זם ששתה את הספור עם הבנות הביסל גדילת, אפילו דמלנס על תגבין לי ויגוד, אובה ביסל גדילת, תחכן דן ז'וגרוס, אובה סבר דרפתה, ויועיד השם עשה שלוי. למעשה, ציצטייל עם דמפוסק עם דרי באמס הזו עם זית עם תואר אמרת עם דרי זכנו. פרדם ארצי לגנוח הנקידו, צריך שגנות נפריד גיון. אז סידוע עניין, הוא סאמן שכן תואר אבוידג מנס חסוד עם מופסים, ריחה קוידש, ניגלה, ניסטר, עם צדיק ממשים גזוקת, עם סיכן זן, אז רניש מצד הקדיש. ודצן זרו בגזוקת. ודצן זרו בגזוקת. אז סידו בזה ידיעה לזכן, אין, נו, אין זכר תגדוק, אין שטו בזה היה בססרול, יחב אוכל שם ליפאית. שעבד את זייר שר אינסקן הנשפה שניים וארז מר דיצה ארנה כהן, וסודקס דיגה זכר פן אבא ססרול,
wo es der Pschat ist, mit Trachtnisch von sich, mit jetzt habe ich verhielten, du sollst auch noch kommen. Das ist Ostinisch. In du sie dacke sie die Gesachen, was nur der Eibischte weiß, bei Joi der Hashem und nur der Eibischte weiß, ist auch schon leid, wer sie gehört im Sadakdisch. Die mit einer aller größeren Madreiges ist noch nicht netter Sadakdisch. Bila mit solchen, wenn sie größeren Madreiges ist noch nicht Sadakdisch. Der Eibischte weiß, dass Aaron Akoin er oder an Nives in der Bittel Gummer er mit Sadakdisch. Weiß der Abdel, als eine Sache, was sie nicht tun, sie trachere, die nicht von an Nives. Ich dir, der Masse, weil Shem Tov, ein kann am Mokam Lach. Ist bei euch, aber Joi der Hashem ist auch schon leid. אם דראי בשטר את זוגן ועשה קודש, אז אר דריכטג הקודש. אר דר קודש ועשה דקויחס עצמאי. זה נשנוע מכויח בן כלל לסול. ועשה קודש, אז אונקים סטגרס את הדרגת מקדישי. אם דפאר ויקרבה אלוף. אם כן זם ועשה אשר ייבחר בו אבולושן אוסי, דוס גאי תקרוף עבדיר, יקרבה אלוף. מסתקים את דנצאת, אסתית כגרויזמן. אבל דנצאת אינו חשיקים. Stammer sich noch sagen, in der drei Sorte der Schöne, so sie steigt in Pusik, aber es ist du eine von Kehine, es ist du eine von Leviye, es ist du eine von Kehanem Gedeulem. Ich kenne das gesagt, aber ich boi kawir der Schemes Ha-Shaloi, boi kawir der Schemes Ha-Shaloi, also wir rasch, es ist du kawir des Leviye, im Vesakud es wikri bei Eilov Lekine, im Vesashar Yivcha, wo du sa Arna Koen, wo der Eibestadt ausgewählt in ihm, es steht bei Luschen Usid, aber der Mann ist bei Luschen Oive, der Eibestadt ausgewählt in ihm, er dann der Zadikador, er so mamsche san drinien jakre weile wird solche gewinze extra is karves im kenta kauch san se schedul shi yiv khavlu shi nusid weil später der gewen an so tage was gewen mit der purach mata aron und der reibster ausgewiesen der is karves ihr das kann auch san de drei sach sucht der rasche noch a sach is sie verstehen der tage in der tage lange angen in tage es kickt das in tage אם וידבר אל קוירח ולכל הדוסה, את גרץ זה קוירח מדעלה הדוסה. קוירח אותו גזוק חודש דייס, עדי בסטלאי בי חודש. או בפזה יותר גזוק, עץ כנס נשנו נשן כאנם גדוילים, אין אפילו נשקיינים, אין אפילו נשלבי ימוך, עץ עוד שחיין כתחקת. וזה תגדו בזדו תראי זכן, בזדו כהינה, עם כהינה, עם כהינה גדוילה, אין סידו דייני פינקינה, אין סידו פינלבי, אין סידו איזדויין, אז כזה נגוי סמנש, אבל זן תפקיד, זה אפילו נשתזן הפושט עליי ביוחדש. אידרן עצה זן תפקיד. איקן אוך זן דדרי לשמיין, אז גאית אוף אין סתרגיל תבזיך. בואי כאו יויד השם עשה שלא יתרגיל תבזיך. אבזיך אותו נשגל אותנו, זה נגוי סמנש. אובר איך פין נאים אוף פנאי ושם. תראה בתום גדול קראת שמראה בפירם ונגוין אונגטרינקין. אוף דער געזוכט נישט וועל איך נאָ גרויסע חוכן אבער וועל איך בין אבער וועל איך מן גיטער פראנט אוף דער געזוכט דער אייבישטער קען מיי זיין אַ צעזאַן אַ גיטער פראנט מויש רביינער צוריק אויטן דער ערגסטע מענטש אבער דאס האט ער געוויסט אַ בכול בייסן נײם אַ נאָ גיטער פראנט פון אייבערשן בוי קע ביי יויד השם עס שלוי נישט וועל איך פאַקוי פפס אבער נאָ גיטער פראנט פון אייבערשן דאס האט ער געזוכט אויף זיך איך גייער פון אייבערשן זוי וויל דער אייבערשטער אם בסקודה יש הפען הכהן, הפעמים אתה גאות מזה באמס הגרויס המנש, אם הפעת זורך הגיבים בסקודה יש ויקר ואלו. אם בייס אשר יבחר בו, כן אתה כזן כל רח וסידוס את הכבלו שנוסית, בייס אשר יבחר בו יקר ואלו. עצם פה ביר אנצג ונתאג, וצפו ביועידה השם יוס דחוש עלי. ויוס דקדיש וקורב לקודמוי. ויוס דיישראל ואי לקורב לשמי שאין. יסקיק תוס עד אתר עם אהות, ויש דה קדיש וקורא ולקודמוי דוס מיינט תקי דוס דה קויאנים אין יקור ושמי שדוס הקלנר דרגי דוס דה דרגי פין דה לווים איז רש וייס תוך את הדתגי מניש פינק דרוי ודה מדרש אבל זה בערך אור דר עניין אז שטייט עם פוסיק מרים איזה ערת אקסטר זך מסייחס סדריני פין כהנה אין אקסטר סדריני פין דה לווי זו איס עשי דו דו תצטין איך זוג אין אס דריי בישטער גייט עס מורגן וואסן אויב עס דו סטין א דריי בישטער וואס ווער זי גערעכט זאל עס זי זוכט קילו חמחט עס קוירח בכול דוס דו דרא שמע אול אמען קאך עס גיינד דריי יום פינען דו דרא שומע נ בדארקע גויים יש נמיס מאר בקומן סאס געזetzen סאס זאכן סאס גלוכן סאס לאבד וקילו מסקבס מבייס איך ווייס שטו זאך ווייס דוכ דו סאך בוט מדרושן אין דו סאך חיקה טויר aber in stur sach rabunen aber jeder ruft sich schil für sich in alles auf demselben scheurisch aber es findest du einstein meluche mit stamm schon mit kaiser hat sich du in ein bis mendrisch das sind zwei rabunen du sie nicht du in also ich dem zog gewinnen wir der klare sule gewinnt zusammen und wir sind ein mann
עבד גבין נשיא מזרחן, אבל כלל עשו מיזם אין רדמן כפי כלל עשו. וכאילו מסקבצים בבעי סייחות. אוני איינוני אל באינצז אחדס, איינוני אל השם איכות, סנורדו אין בשפר ידעו, אורן איכות, וטוי רחס, עם מזבח איכות, וכל עם גודל איכות. ואתם מוסיים בחמישים איש מבקשים כי הנה גדול, זאת מפירה שאוך תראה שגאי תוך הזו ודותר, אז אמר לגבור כי הנה גדול, ודוס גבין דרה אם פין דמחתס, בוס מחתס דקטור סגרת אחנור פעם כל עם גודל. אם משה רבי נרץ את הזה הרשיין, אף אני רואה את זה בכך. איך בלוחת, איך בלוחת, אין לך בסנשת. אי לכם תש משחובי מכויל. יקטוירס החביב מכל הכבונס. אובה זוג תבסם אמור בסנוסים בסורך לשבי ניסר פינו דבבי, לפי חכי סורים. נמת, עד רב, את וילד זנקן לגן, נמת, פרוביר את זה, את זה, את סקץ. נמת, מה קטר זנקטוירס? אובר יחסוג, אין כסתכן שנדינגית. נו דבבי גב אפילו גרס אפן ארן הכהן, או בדרי פשוט, או בזה המסוף משיקן תמח. ומה היא לזוג קצר, נם צריכש יכלוזי, או בנם צריכש מסת נשתוי. ואוי איש אשר יבחר השם אי הקודש גדרה שבסס אשר יבחר, כבר בקדשו זה. זה פשט, ואוי איש אשר יבחר אותו, יסניב העין איש, ושים עליי כתור סקנה השם מוכו, ואוי זוג תבטר אשר יבחר השם אי הקודש רב לכם בני לילה. אי הקודש פשט ארזר, ארשון בקודש. דוקטור אש וכאיינו ניודים שמי שיבוכר אי הקודש אלו מלמוי שאין יאוים עליכם שלא הייתי שחי בי מי שאיבחר בו יעד שחי וכי לכם אוהבדים אך תזו זכאי למשחות ממוכרים יש וישם בעשיית ותזוויסן עצמדים סבין עדיין לחכים הברמי זה אז בר ניש לזה שם משמעי דוקטור אש הרב לכם בני לייבי איסנישת הזו ודרב לכם אוי ומוסמנת ארבע יוי סמדי לקחתם לעצמכם גדילה דרב לכם דו זוקטור אש איסנישת כאן זוקטור הם ציחש בן זוקטור דו בגוד למרת לכם קראי תזרה שפריג ענקה שבדוסך שמאז דוסך שמרד מוצא שרבס בריחס עבדו אסך וסרדנו אין זו זכן וסמדרד נשפטו משתיידו וייך משתיידו וייחר למוישה מועית. עד השתיית שפית, השתיית. משתיית וייחר למוישה מועית. משתיית וייחר למוישה מועית. משפט. אוקיי. משרד מוצא שבס בריחס, דבר בלב מדור רב לכם, רב לכם בני לייבי, ודאי שטרפן, אנגן שבס פרש סקויר וסידף סיזן, וזו יחזן צהל הישי, ספרי לכם שבס.